אני נרגש לעמוד כאן בכנס שנועד לציין עשור להקמתה של הישיבה ואת הפריצה שלנו קדימה אל העשור הבא. הערב אנחנו חוגגים בנייה, כי אנחנו כאן ביחד באנו לבנות עולם. וכשאני מסתכל עליכם, אני גאה בכם, כי נראה שבאמת ביחד בנינו משהו. בזכות אנשים שהולכים בדרך הזאת, שנזכה עם ישראל כולו לבשורות טובות, ישועות, אמיתות, כולנו באמת לתפארת עם ישראל, ארץ ישראל. לצאת לעולם ולתפקד שם. לצאת לעולם, לתת להם את החיזוק, לתת להם את היציבות הזאת, שכשהם יבואו לעולם אחר ויכירו עולם חדש, שלא יתערערו במה שהם, אלא ירגישו גאים במה שהם, ואדרבה. להסתכל עליהם יגידו אשרי מי שלמד תורה. כל אחד מאיתנו יכל לעשות את המסלול חיים שלו בצורה שבו הוא לומד בישיבה גדולה, כן עושה תואר, לא עושה תואר, עובד, כן עושה צבא, לא עושה צבא, אבל כולנו החלטנו להיות חלק ממשהו הרבה יותר גדול. חלקנו ממש ציירנו איך דרך חיים, הדרך עצמה, דרך חיים שאנחנו ציירנו ויצרנו, מסתמן כהצלחה, ובעזרת השם אנחנו נהיה פה לעוד הרבה עשורים. אנחנו רוצים להרחיב ולהעצים את הפעילות התורנית בישיבה. אנחנו לא רק מוסד אקדמי, אנחנו לא רק מכינים את התלמידים שלנו לצה"ל, אנחנו גם מרכז תורני, ויש חשיבות גדולה מאוד, חשיבות על להעצמה של הנושא התורני. וכמובן העצמת קהילת בני הישיבה לדורותיה, שהם חלק מהישיבה בכל זמן וזמן. חשוב לנו הנוכחות שלכם, חשוב לנו המשפחה הזו. אנחנו מקימים בתוך ישיבת דרך חיים מרכז לאימוני סייבר. היום זה אחד המקצועות הכי נדרשים בצה"ל, וזה הולך להיות אחד הדברים הראשונים שנבצע כדי להרחיב ולשפר את הישיבה דרך חיים, לעשות אותה הטובה ביותר. אני אף פעם לא הסתכלתי על עצמי כראש ישיבה שלכם. הסתכלתי על עצמי כאבא שלכם.